זה מאחורינו, אנחנו עדיין נשארים עם תקציב קשה, עם גזרות, עם קיצוצים. עכשיו אתה בעצם אומר לישראלים, בואו איתי, יהיה לנו שנה וחצי, יהיה מאוד מאוד קשה, אבל אחר כך יהיה טוב יותר, אני מנסה להבין על מה אתה מסתמך. בנק ישראל אומר שגם ב-2015 נצטרך להעלות מיסים. תראי, אתה יכול להבטיח לנו שלא, שלא יהיו יותר להעלות מיסים? שכולם הלכו למשפט הזה בדוח בנק ישראל, תחי שני עמודים אחורה באותו דוח, וכתוב שם התוכנית הכלכלית של שר האוצר, היא טובה, היא נכונה, היא אמיצה, היא פותרת בעיה, יושבות אצלנו חברות הדירוג, אומרות אתם עושים את הדברים הנכונים. היה צריך לשים רסן ולדאוג לזה שבבור התקציבי יחוסה. צריך היה לשים בחזרה את היד על ההגה, שמתי יד על ההגה, סידרנו את זה, זה לא היה קל. אני לא כופר בזה שלאנשים לא פשוט. אבל עכשיו כשאתה נוהג, אתה יכול להבטיח לישראלים שבשנים הקרובות לא נראה יותר העלאות מיסים? תראי, כבר עכשיו, אם תסתכלי היום, היום יצאו דוח, כבר עכשיו ברבעון...